שלום לכם, אנחנו בפרק נוסף של העיר שלי, הפודקאסט המוניציפלי של ישראל היום. שלום לעורך אבי סופר. היי. איתנו באולפן שניים. האחד הוא המועמד לראשות עירת הרצליה מטעם סיעת יש עתיד, יריב פישר, שהיה בכותרות השבוע. בכאן 11 פרסמו שהוא דח משירות מילואים לאחר שקיים קמפיין במדים. הוא טוען מנגד שלאחר שיחה שערך עם מפקדיו, הוחלט לשחרר אותו ממילואים כדי שיוכל לנהל את קמפיין הבחירות שלו. תכף נבין את הסיפור לעומקו. המועמדת השנייה שאיתנו כאן היא תמר קידר, שרצה לראשות העיר אשקלון, עורכת דין במקצוע, הובילה מאבקים משפטיים בין השאר למיגון העיר ונגד שחיתות בשלטון המקומי. שלום לשניכם. שלום. אהלן. אנחנו נקיים כאן שיחה משותפת ופתוחה. יהיה מעניין, זה בטוח. מותר להתערב בדברים של האחרים. רצוי להתערב. לגמרי, לגמרי. פוליטיקה ישראלית, לא? כן. לא, אבל לא, לא, לא. אנחנו לא עושים... כאן השנה היא לא 98, וזה לא בפוליטיקה. נתחיל איתך, יריב. בוא תסביר, מה קרה שם בדיוק מול המפקדים שלך? או, לפני שאני אסביר, אני עוד קצת בהלם תרבות. נחתתי בתל אביב אחרי... הנה, הוא ממשיך לעשות קמפיין, זה לא יומן. נחתתי בתל אביב אחרי 70 יום, אתה יודע, בן טורקרן וקלקיליה, היה נחמד להגיע לעיר הגדולה פתאום, זה חזרה... היית ביוש? הייתי ביוש, כן. ומזה אתה עושה את הקמפיין, מזה שהיית ביוש? איזה קמפיין עושה? לא היית בעזה לפחות. לא, הייתי ביוש, ואמרו גזרה שקטה, וראית מה קיבלנו שם כל יום. האמת, אני מסתמצי, כן, אבל גזרה מעניינת, מאתגרת, אגב, אולי אפילו יותר מורכבת מעזה, במובן הזה של... זה לא כאילו מלחמה עכשיו שם, וזה לא שלום. אי אפשר להגיד שזה לא מלחמה שם, אבל הכללים, הכללים שאנחנו מתנהגים בהם, הם לא כללים של מלחמה כרגע. אפילו אם יש מלחמה בפועל, אנחנו לא... העימות שם הוא לא כמו בעזה, שיש אפשרות, יותר אפשרויות לצבא. זה נכון. הוא הרבה יותר מסובך. אתה מדבר על בעצם התיישבות ישראלית. ועל ההבחנה בין מעורבים לבין שאינם מעורבים. מאוד, מאוד מסובך. קצת שונה מאשר בעזה. מאוד מסובך. מצד שני, 2,500 עצורים, 250 הרוגים מהצד שלהם, הרוגים שלנו, כל יום דברים שקורים שם. גזרה בהחלט לא פשוטה. קצור, זה רק הולך ומתעצם. אתה רוצה לענות לי על השאלה? כן, בטח. תראה, אני נכנסתי למילואים בשביל אוקטובר, מה שקרה. התעוררנו בבוקר כולנו באלם, ומהר מאוד הוואטסאפ של יחידה 309 כבר צעק, תתכוננו, זה קורה. וארבעה ימים לפני אני נזכר, קיבלנו את הנתונים שלי... ביחד עם הצוות קמפיין, שכולו דרך אגב, ככולו, ראשי הקמפיין שנמצאים עכשיו בעזה, קיבלנו את הנתונים, והיינו נורא מרוצים, היינו באמצע של קמפיין מאוד מאוד מוצלח, חודר כמו שצריך, הובלנו, בנתונים שלנו כבר על ראש עיר מכהן, שזה לא פשוט בכלל, אמיתי פה תכף תספר לך איך זה להתמודד מול ראש עיר מכהן, זה לא פשוט, זה בכלל לא פשוט. והכל נדרף, אתה פתאום, אני עוזב את הבית עם 5 ילדים, 2 עסקים שנדבר עליהם, ואתה מגיע למילואים, זה לא, זה עולם אחר לגמרי. לרגע לא חשבתי שאני לא הולך למילואים בגלל שאני רץ לראשות עיריית הרצליה. המשימה הייתה שם למעלה, כזה הוא אני, כאלה הם חבריי, ערכים באמת חשובים. והלכנו לזה. עכשיו, היה הרגע שהבנו שדוחים את הבחירות, באמת דחו אותם. אני הייתי בטוח כל הזמן ששר הפנים מבין. אין כזה דבר לעשות, בזמן מלחמה, לעשות בחירות מקומיות. יש פה... זה משהו אחר. בכל זאת, למה אתה לא במילואים כי השתחררת... באופן, אתה הודחת בעצם. תראה, לא הודחתי, תוציא את זה מהלקסיקון פה. לגמרי לא הודחתי, יחידה של 20 שנה שם, אין מצב שהודחתי, ההחלטה היא משותפת. לא, מהפעילות הזאת. גם שדובר צהל וגם מה שהמפקד שלי אמר, ההחלטה היא להפסיק את השירות, מילואים הנוכחי הזה. מהם עוד אני אחזור לעוד מילואים. אבל פה אני, כן, אתה יודע. אבל פה אני באמת אומר, הנקודה היא לא הודחת, לא הודחת. הנקודה היא הדבר הזה שאנחנו עושים מילואים בזמן בחירות, וההחלטה של שר הפנים היא כל כך מקוממת, היא כל כך לא במקום. זאת אומרת, מלכתחילה אמרת למה דוחים רק בשלושה חודשים. כולנו היינו בטוחים שזה הולך להיות קדימה הלאה. עכשיו, אני מסביר. כשהגיע פתאום ההודעה ששר הפנים מדבר על זה, שב-30 לינואר, חברים, לא מעניין אותי שאתם בצבא, ולא מעניין אותי בעצם שכל החברים שלכם נמצאים שם בפנים והקמפיין, ולא מעניין אותי שהשיח הציבורי, תסתכלו מה קרה היום, עוד הרוגים, וירי אתמול למרכז, ו... אי אפשר לנהל ככה באמת מהבחירות, אבל אותו זה לא עניין, והוא ממשיך להתעקש שב-30 לינואר יש בחירות. אז כולנו וכולנו, כל המעמדים בכל הארץ, מה לעשות? מעלים תמונות. והטענה שעשיתי חוג בית היא לא נכונה, לא היה חוג בית. באתי להרמת, לא הרמת כוסית, לדקת נר אצל יעל גרמן, על מדהים, זה כנראה הטעות שלי, אבל כן, אתה יודע מה, בסופו של דבר, זה הייתה פה החלטה בין שני ילדים מבחינתי. להמשיך שרת המדינה, אל מול להיות מועמד לראשות העיר בהרצליה, מועמד מול ראש עיר מכהן.
זו החלטה לא פשוטה. כן, אחריות גם בהרצליה היא מאוד גדולה. בפועל, מעבר לזה שדיברת במדים באותו סרטון שהפיצו ברשתות, אתה גם פעיל מאוד ב-X לפחות, מה שהיה טוויטר, זה מעודכן, אתה אריה. עברתי על העמוד שלו. לא, אני פעיל בטוויטר ואני מכור לטלגרם הערבי. וגם שם לא היססת לומר את מה שיש על יפך. השאלה שלי היא כזאת, מעבר לזה שאיפשהו המדינה והצבא דחקו אתכם, המועמדים במילואים, בין הפטיש לסדן, בסוף החוק, או החוקים הצבאיים, קובעים, ואסור לעשות פוליטיקה בזמן שאתה משרת. תסתכל רגע על החוק, ופה באמת לא עברתי, לא התראיינתי על מדים, וגם לא על מדים, אני באמת עובד לפי החוק, ופה באמת הדבר הזה היה מאוד בעייתי. זה באמת בעייתי, וכאן היו צריכים לחשוב לפני שלא דחו את הבחירות, ואתה רואה את זה כרגע, אני רואה את כל המועמדים על מדים, הם באמת בבעיה, וזה תחרות לא הוגנת בכלל. אתה יודע, ראשי מכהנים, באמת כרגע, לפחות אני מסתכל אצלי, עושים קמפיין ללא הפסקה. אבל אפילו להעלות תמונה שלך במדים. כן. הבת שלך לא מעלה תמונות על מדים, ואנשים אחרים לא מעלים תמונות על מדים. היא לא מעומדת לרשות עירייה. רגע. וכשמדינת ישראל אמרה לנו, לובשי המדים, תעזרו לנו פה בהסברה, ואני מכיר אנשים בכל העולם, עשיתי פוסטים ובלינקדין באנגלית, בשביל להסביר מה קורה פה במלחמה על מדים, לפני שחשבנו שיהיה בחירות, אז היה בסדר, ועכשיו זה לא בסדר. יש פה נקודה באמת בעייתית, אני מסכים איתכם, היא בעייתית. אבל יש לזה למשל פתרון פשוט, למה שלא? פשוט בהחלטה של הצבא, כל מי שנרשם לבחירות כמועמד, צריך עכשיו לבחור, עד לתאריך מסוים, אם הוא מועמד, או שהוא מסיר את המעמדות שלו, ואם הוא לא מסיר את המעמדות שלו, הוא משוחרר לאלתר. אבי, אני... אבל זה בעייתי, זה באמת בעייתי. אני רוצה לתקן את כולכם, כי כולכם תחת... כן, תמר, שלום. כן, שלום. יש החלטה שאומרת, אני ראיתי אותה, אני יכולה להעביר לכם, שכל מי שמועמד בבחירות, בין אם זה לרשות עיר, ובין אם זה למועצת העיר, הייתה פנייה לשחרר אותו משירות למילואים. לא מדובר במאות אלפים, גם לא מדובר בעשרות אלפים, מדובר בכמה מאות בכל הארץ. אוקיי? אז לא צריך לעשות מזה כזה ציפור, מבחינתי, כן? אני אומרת שבמובן הזה, שר הפנים אמר שמי שמועמד, וגם יש על זה גם סעיף בחוק, אני יכולה גם להפנות אתכם אליו, שמי שמועמד הוא משוחרר משירות מלואים. כלומר, אבל זה לא עובד בשטח. אם הוא יבחור, אני אומרת מה המצב המשפטי. אני לא אומרת מה קורה בשטח. אז בהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך רגע. אני רק אגיד לכם, כשאני פניתי למפקדים שלי, זה לא כל כך רלוונטי. כשאני פניתי למפקדים שלי, ואני באמת אומר לכם, אני יחידה קטנה של ערביסטים, אין מחליפים באמת, ואתה אמרת לי, כל אחד יש מחליף. כרגע לא. וכרגע אני תוכן את החברים שלי שם, כי הם צריכים לעשות הרבה יותר. וזה בדיוק ההחלטה בין שני הילדים. אבל זה לא נגמר בזה. ואמרתי לכם, ומה עם הצוות שנמצא בעזה? ומה עם אנשים אחרים? השיקול הרבה יותר מעבר לזה, הבחירות עכשיו או לא עכשיו. בסיטואציה הנוכחית ברור לי שחוץ ממך יש עוד מועמדים שמנהלים קמפיין במדים. זה בטוח. אני רוצה לדעת, אבל איך הרגשת כשנאלצת לעשות את הבחירה הזאת בין הקמפיין להמשך השירות? זה לא נעים, אתה... לאורך כל החודש האחרון שהבנו שבאמת ב-30 לינואר, כנראה שזה קורה, כנראה, וכנראה שזה באמת יקרה, נכון, תמר? ככה זה נראה. אנחנו נדע עד 29 ל-12 בוודאות. אז אתה מסיים חודש לפני, גם כן, נו, באמת. זה הזוי, זה הזוי. לא, אבל חודש לפני בחירות, מה? המצב הזה הוא הזוי, אנחנו במלחמה. חברים, בואו. אז למה לא לדחות? מה קרה? אני אסביר עוד מעט מה השיקולים, אני חושבת. לדעתי, אתם רוצים שאני אומר לכם עכשיו? אני רגע מסיים את התשובה. זה דברים שהם עזובים. אתה חוזר מהשטח, ואתה פתאום פותח את הפלאפון, אחרי שלא היית זמין איקס שעות, ואתה מתחיל לראות רגע מה הוא אמר, ומה זה אמר, ומה ראש העיר שהלך לסמת. זה לא הגיוני לנהל ככה קמפיין, זה לא מסתדר בכלל. אז איפשהו פה אני יכול להגיד לך את האמת, אני חושב שהסיפור הזה שמיכאל שמש בסופו של דבר לי, אפילו עשה טוב. פוליטית. באמת עשה טוב. אבל... לא מסתכל פוליטית. הנה אני עכשיו בבית, והנה יש לי עכשיו חודש לנהל את הבחירות כמו שצריך. ההחלטה לי הייתה מאוד קשה, בין שני הילדים האלה שאני קורא להם. היא הייתה לי מאוד מאוד קשה, ערכית, נורא קשה. מה אתה בוחר בין המשימה של הצבא למשימה של העירייה? ושניהם חשובות לי. כן, אז, תמר רצית לא סיפור. אז בעצם שנייה, כן. אני רוצה לחדד את השאלה, ואני רוצה שאתה עני עליה. כן. מספר פה יריב על, על החוויה שלו. עכשיו, למה בעצם כל כך דחוף, אם זה המצב, מסכימה איתי שזה לא מצב נורמלי. נכון, ממש לא. לקיים בחירות ב-30 בינואר, מה קדוש ב-30 בינואר 2024? מה יש פה שהוא כזה קדוש? אני אומר כך, אני מבחינתי די ניטרלית לגבי המועד, למעט דבר נוסף, שאל תשכחו שראשי העיר המכהנים הם לא במילואים, הם לא במילואים,
והם ממשיכים לנהל קמפיין, עושים פוליטיקה על מלא. ראשי עיר מכהנים היום עושים קידום ממומן, עושים פוליטיקה, אפילו משתמשים לצערי בכספי ציבור כדי לעשות קמפיין לעצמם, תראו אותי, נחיתי, אמרתי, הוריתי, תראו מה עשיתי, תראו אותי, תראו אותי. אבל הם מבססים את כל הדברים האלה. אני אומר, לא, הם עושים את זה בתקופה של... אבל הם מפשוט עם ציבור עכשיו. את כל כביכול במסגרת חוקית. לא, אבל הם עושים קידום פוליטי בדפים הפוליטיים שלהם גם. תקשיבו, חברים, הם עושים פוליטיקה על מלא, לא בציבורית. בדפים העירוניים, התכוון. בדפים העירוניים ובדפים הפוליטיים שלהם, כי זה שונה, יש שניים. עכשיו, אני רוצה שתבינו מה אני אדבר על עצמי, כי זה מה שאני יודעת לומר. אני, ברגע שבכלל פרצה המלחמה, לא התגייסתי לעזה, התגייסתי לטובת תושבי אשקלון. הפסקתי קידום ממומן, לא עשיתי בכלל פוליטיקה, כלום, כלום, כלום. התחלתי לעשות הסברה בינלאומית, בעקבות כל האסון, הטרגדיה, הזוועות שירו לנו. עשיתי המון המון קמפיינים, ניסיתי לקדם הסברה בינלאומית, בגלל שאני דוברת את השפה האנגלית, ועשיתי בכל מקום, בכל פלטפורמה, לא עשיתי קידום ממומן בכלל. ומה שהתחלתי לעשות, הייתי נטו לטובת התושבים. אני אסביר, בגלל שאשקלון היא יישוב באמת יחסית מיוחד, תכף ניגע בזה שנייה, לא, אבל אני רוצה שנייה. אז בלי ההתלבטות היא בכלל לא קיימת. עכשיו אני אסביר למה 30 לראשון. א', כי אולי, כן? אולי כי לחצו ראשי ערים מכהנים, כי יש להם יתרון, זה אחד. שתיים, אולי בגלל גם הרבה מועמדים, אני ביניהם, אנחנו לא יכולים להמשיך לתחזק קמפיין, כי קמפיין ממשיך. אנחנו לא יכולים לתחזק קמפיינים במשך חודשים. אם תגיד לי עכשיו, בואי ותנהלי קמפיין עכשיו חצי שנה, אתה עדיין בתור מועמד, אתה לא יכול, אין לך לא משאבים. נכון, זה מלא אין לך כסף. שום אפשרות. אז יש לך פה בעיה, באמת, עכשיו יש לך גם הוצאות שהוצאת לפני, ובנובמבר היית צריך כבר לקבל את הכסף. חזרה, אתה לא מקבל את זה בינתיים מהמדינה. אז מעניין אותך... התחייבויות, תשלומים. בהחלט. זה גם מבחינת התקציב כן, זהו, חשוב. אז, יריב, באמת, איך מנהלים קמפיין? גם בקטע הכלכלי וגם בקטע, אתה יודע. זה בלתי אפשרי, תמר צודקת ב-100%. ראשי עיר רקדו על זה וניצלו את זה, ואני אומר לך, כמות ה-SMS'ים שבעיריית הרצליה שלחו לתושבים היא הזויה. היא באמת הזויה, היא אפילו מפרידה. תעזוב רגע את ראשי עיר. זה חשוב, זה בדיוק העיקרון של השוויון. אתה הקמפיין שלך כרגע התנהל רגיל, או כמו זה שניהלת לפני מלחמה? אני אמרתי מכל, אני ערביסט, אני בטלגרם הבנתי בשביל אוקטובר, כל כך מוקדם מה קורה פה, שמיד, אני חושב שהראשונים שהודיעו שהם מוצרים את הקמפיין זה אנחנו, ומיד אחר כך כולם נכנסו לזה, באמת עצרנו את הקמפיין. אבל התקציב הוא אישו, הוא אישו גדול מאוד. גם אז מה אתה הולך לעשות בחודש וחצי הקרובים? אני לא רואה שום דרך שצריך להשתמש בכסף גדול, אתה יודע. לשים בילבורד עכשיו זה הזוי, אני מרגיש שזה לא נעים. חוגי בית, אתה מרגיש לא נעים. אז תקציב לא צריך להיות גדול. שלטי חוצות. שלטי חוצות, זה לא שם, איך אתה עושה כזה דבר? אני מרגיש לא טוב עם זה. אצלנו יש שלטי חוצות חופשי של... אני שומע גם על ערים אחרות, זה נראה לי... של מועמדים, אין לי אחד אפילו. אני תיאלתי אתמול באשקלון, אגב. אין אותי. אין אותך. נכון. יש הרבה דברים, יש שם, יש הרבה מאוד חמ"לים אזרחיים שעובדים, תכף נגיע בזה. אז אתה צריך לדבר, זה בהחלט יהיה... כן, אבל שגם הם סוג של קמפיין. אני לא עושה פוליטיקה בזמן מלחמה, חברים, לא עושה. אני רוצה שתבינו. אז אני נקטע... זאת החלטה, תראו, אני, איך אמר יריב, אני החלטתי בין שני ילדים, אני לא החלטתי בכלל, אני מבחינתי, ההחלטה די ברורה. נטו מגויסת לטובת התושבים שלי שצריכים אותי היום בזמן מלחמה, בכל מה שהם צריכים, אני איתם, על מלא, בכלל לא עושה קמפיין, אפילו לא מדבר על פוליטיקה. אבל זה אפילו... לא, לא. יריב, מה, אני לא רואה טוב. אני מסתכל, למשל, הקולגה שלך, איתי סער, כן. שגם הוא מפעיל חמ"ל למחשב אזרחים. אני לא מדברת בשם אחר. מי שעושה קידום ממומן, עושה קידום ממומן. אני לא עושה את זה. לא, לא מתעסק. קידום ממומן זה רק טכניקה. זה לא רק זה. אבל אני אומר, גם אני פשוט קצת יצא לי להתערבב ברשתות, בקבוצות וואטסאפ של אשקלונים עכשיו, בגלל שאני חיפשתי שם סיפור, את יודעת את זה, לאזרח גואטה, זה בכובע השני שלי, שאני עושה, ודיברו שם על מועמדים, לגמרי דיברו שם על בחירות, והנושא הזה, לא צריך לדבר על בחירות. אין בעיה, אבל אני באופן אישי לא עושה את זה. אני רוצה שתבין, זה בחירה מודעת, אני לא יכולה לדבר. בזמן, תקשיב, בזמן שאנחנו, שבוע שעבר, חיילי גולני, איך אני יכולה לדבר על פוליטיקה באותו יום?
החטופים שנהרגו מאש כוחותינו, אתה יכול לדבר על פוליטיקה למישהו שבכלל כוח לשמוע גם... את השטויות הפוליטיות, סליחה בינינו. אבל מה זה פוליטיקה? רגע, אבל פה נכנס הציניות הזאת, על... פה אני חייב להגיד על הציניות של, של שר הפנים, וזה באמת ציניות, כי בסוף הקהל שלנו, והוא מבין את זה, ילך פחות להצביע, כי זה פחות מעניין עכשיו, כי זה לא רלוונטי עכשיו. ובאוקטובר, תחילת אוקטובר, הבחירות האלה היו אישו רציני, וזה מבחינתי ניצול ציני של המצב הזה עכשיו. אני לא יודעת. הרגע, אני רוצה להבין. אני לא יודעת, אתה לא יכול לדעת. שר הפנים משתמש בבחירות האלה, במועד הבחירות, לטובת המפלגה שלו. לטובת המכהנים. לי אין ספק שזה ניצול ציני של המצב הזה, שיש לך 300 אלף. הציבור שלו. ברור, ברור. רגע, אני רוצה לשמוע את התשובה המלאה של ימין. אני רוצה להגיד לך, באמת, זה אפילו כואב לי הניצול הזה. ואני רוצה להדגיש את זה עוד יותר. אני לא מסכימה עם זה. רגע, תני לי שנייה. אני רוצה להדגיש את זה. ואנחנו יושבים פה בישראל היום, וזה לא תמיד הצד שלי במפה הפוליטית, ועל זה אני רוצה רגע לדבר. כי בשביל אוקטובר, מה שאני למדתי, שיש פה ישראל אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. ואנחנו חייבים להבין את זה, והמנהיגות שלנו, וזה ציני ומעצבן אותי, לא מבינה שישראל היום לא רוצה את הפוליטיקה המגעילה הזאת. ואני חוזר ממילואים, אני אומר לך, עם מוסלמים ובדואים ומתנחלים וחילונים, מה שאתה רוצה, ואנחנו מסתדרים מעולה ביחד. ואם אני למדתי במילואים האלה להסתכל על ערוץ 14, ואם אני למדתי במילואים האלה להיכנס לבית כנסת ולהגיד, כתגיש לי, זה חשוב למפקד שלי, אני אומר לך, אנחנו עם מדהים, יוצא דופן שמסתדר ביחד, והפוליטיקה שלנו לא מבינה, היא לא מבינה שאנחנו כבר לא שם. וזה מה שכואב לי בהחלטה של שר הפנים. זה לא קשור למועד הבחירות. זה מאוד מאוד קשור. יש פה פוליטיקה צינית מגילה, ואתמול מה שהיה... אני לא חושבת. אתמול מה שהיה עם סמוטריץ' ביחד... אבל אני מאוד רוצה לשמוע את העמדה של תמר. רגע, אני מסיים את זה. אתמול מה שהיה עם סמוטריץ' וביחד עם דרי, וההחלטה הזאת שאנחנו נדחה את הבחירות, אבל אתה תקבל את המשקעות הקלים, ואתה תן לי כסף התנחלויות, זה הפוליטיקה של פעם. סליחה, תמר, תמשיך. נכון, אתה צודק. אני מתחברת מאוד לחלק האחרון של הדברים. זה לא נכון. המנהיגות שלנו צריכה לשמש דוגמה, באמת. כולנו מתחת לאלונקה, אתה לא יכול לעשות שכר מחר עם אינטרסים ציבוריים, זה לא בסדר, אבל זאת הפוליטיקה ברמה הארצית. אני מדברת כרגע על הרמה המקומית, ואני אומרת לכם, אני כרגע לא נכנסת לכוונות זדוניות כאלה או אחרות. אני כן יכולה לומר שאני מדברת עם מועמדים, ומועמדים רבים, שלמשל, לא ראשי עיר מכהנים שבאמת באים עם תקציבים שיש להם, יש להם עוד מאגרים, אין להם בעיה. אני מדברת על מועמדים למועצות, אין להם אפשרות לתחזק קמפיינים חודשים ארוכים. אז גם על זה צריך לחשוב, וכבר ציינתי את זה קודם. זה אחד. שתיים, תראו, זה באמת בסופו של יום איך אתה רואה את הפוליטיקה ברמה המקומית. ברמה המקומית, בניגוד לרמה הארצית, אתה ממש נוגע בתושבים. אתה בשטח, אתה חי את השטח. אתה בא, תראו, פוליטיקה יכולה לבוא, סתם דוגמה, מה זה לעשות פוליטיקה? אני לא עושה דילים קואליציונים למשל, כן. לא עושה קידומי מומן למשל, לא מדברת על נושאים פוליטיים בוערים בעיר. חוג אני, בית את עושה? לא עושה חוגי בית. אי אפשר לעשות חוג בית. אתה לא עושה חוג, תראה, אנחנו גם, אל תשכח שעד אתמול, אשקלון הייתה כתומה, רק אתמול נהיינו ירוקים. גם כן. יש לך מגבלות של התכנסות. שירותי לגמרי, אגב. אני מסכימה. אבל באמת, יש לך מגבלות של התכנסות. של כינוס, של אנשים ביחד. זה לא כמו ערים אחרות שבכלל, אנחנו היינו, תבין, אנחנו העיר הכי מטווחת במדינה. התושבים חוטפים טילים מעל הראש. אתה רוצה שאני עושה פוליטיקה? זה שאחרים מנצלים את זה. אבל זה שאת הולכת לעזור לאנשים שנפל להם טיל על הבית, לקבל את הפיצוי, כי הם לא יודעים. לא רק זה. רגע, כל מיני... לא רק זה. עוזרת להם במה שהם צריכים. זה גם פוליטיקה. לא, לא. כי אני עושה את זה כעורכת דין. אני עושה את זה כעורכת דין, אני עושה את זה כשליחת ציבור. ואני יכולה לומר לך שאם הייתי היום בתפקיד, והיה לי אחריות וסמכויות, אז הייתי עושה בשבילם הרבה יותר. אני עושה, כמיטב יכולתי, בדרך שבה אני יכולה לעזור בלי, תראה, מתי זה הפוליטיקה, אתה צודק? בואו, אני אעזור לכם, אבל תבחרו בי. לא, אבל. זה לא שם. אבל התגאוס וידאו צייג, מה שנקרא, יריב. זה לא שם, להפך. אני אפילו לא מספרת שאני, אני אפילו לא מדברת על זה. הם יודעים. זה לא משנה, אני באה לעזור להם. אז מה אתה מצפה ממני? מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אתה מצפה ממני לשבת בבית? אני לא מדברת על פוליטיקה. היא פוליטיקאית. אני לא, אני, זה חצי מחמה. אני לא מדברת על פוליטיקה, לא עושה עניינים פוליטיים, לא עוסקת בעניינים פוליטיים, נטו לתושבים. אז מה אתה רוצה כמנהיגת ציבור? כמנהיגה? זה מה שלא. אתה רוצה שאני אגיד להם לא, בגלל שאני מועמדת, אני לא עוזרת לכם? חס וחלילה. אז תסביר לי מה לא בסדר בזה. לא בסדר, זה התעממות. הכל בסדר. איזה התעממות? אני אומרת שאני לא מסתירה. אז אני אומר,
אין בעיה, תעשי, מבורך, פוליטיקה היא לא, וגם פוליטיקה היא לא מילה גסה. שאלה לי אליך, אם לא הייתי מועמדת, זה גם לא בסדר? הכל בסדר. נו, אז מה אתה רוצה? גם זה שאת מועמדת זה בסדר, וגם זה שראש העיר עושה זה בסדר. לא, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. פוליטיקה עוסקת... לא, לא, כי ראשי עיר בניגוד אלינו, אליי לפחות. מנצלים את המשאבים העירוניים. מנצלים את המשאבים העירוניים. זה משהו אחד. עושים, וספציפית בעיר שלנו, עושים פוליטיקה על מלא. מדברים על עצמם, מדברים על מה שהם עושים, מדברים על כמה שהם מקדמים, זה לא מידע אינפורמטיבי לציבור, זה נטו פוליטיקה, תראו אותי, תסתכלו עליי, תראו אותי. אבל רגע, אני אחד, הדבר הכי שאני אומר, זה שפוליטיקה, בהגדרה הבסיסית שלה, הרב-לאומית, היא ההבחנה בין הפרטי לציבורי. כל מה שהוא ציבורי, לתפיסת... לא, אני לא מסכימה איתך. את יכולה, זה לא בסדר. לא מסכימה איתך, ברמה המקומית, זה לא מותר. מדויק, כי ברמה ארצית, כשאתה מקבל החלטות, אם זה ממשלה ואם זה כנסת, זה ברמה הרוחבית. אז מה? ברמה המקומית, אתה מגיע לחיים של אנשים עצמם. אתה יודע ש... 25%, כמעט יותר מ-10,000 בתי אב באשקלון, ללא מיגון. הגשתי את העתירה לבגץ. לפני המלחמה דיברתי על כמה שאני נלחמת למען מיגון, כמה שעזרתי, לא הזכרתי במילה על זה. אוקיי, אבל אני אומר... תבינו, חברים, זה סוג אחר של קמפיין. אני מסתכל על... כן, תמרי, מה השורה התחתונה שלך, אבי? אני שומע את זה, את לא צריכה להתבייש ממה שאתה... חס וחלילה! אני לא מתביישת, אני לא מתביישת. דברים מדהימים, ולא צריך להגיד שזה לא פוליטי. אני לא אומר שזה לא בסדר, אבל אני שם לב על כל... אז בוא נצא שנייה מהקונחייה של תמרי. לא, אנחנו קצת שונים בעניין. לא, לא, אבל אני אומר, כמעט כל החמ"לים האזרחיים בכל הארץ, רק באשקלון, מנוהלים על ידי אנשים שהם או חברי מועצה מכהנים, וזה בסדר. בסדר גמור. כי הם אנשים ציבור. אז אתה אומר שזה בסדר. אז מה הבעיה? אני אומר שזה בסדר, אבל אני אומר, בואו נקרא גם לזה פוליטיקה. זה הכל. מותר פוליטיקה. אנחנו אנשי ציבור, אין פה... רק בגלל שאני אשת ציבור, אז אני עושה אפצ'י, זה פוליטי. טוב. אבל הכל... תמר רגע, אני רוצה רגע לעצור כאן את הדיון בנושא הזה. דיברת על טילים באשקלון. כן. לך באופן אישי היה סיפור שנפל טיל על הבית. ביום הראשון. ספרי לנו על זה. תקשיבו, אנחנו... תראו, אנחנו רגילים כאשקלונים, אנחנו הראשונים לקבל טילים כשמתחיל איזשהו מבצע או מערכה וזה. והתחיל בסביבות 6:30 בבוקר, כולנו מתעוררים, זה ישר רצים כולנו לממד, אנחנו מתורגלים, ומתחילים לעוף טילים על העיר. אני מדברת איתך בעשרות, ב-10 דקות. אגב, סך הכל 1,400 טילים על אשקלון. תקשיבו, מאות זירות שנפלו, מאות פגועים, באמת, מאות פצועים. באמת, עיר הכי מטווחת בארץ, נקודה. זאת הסטטיסטיקה וזה בדוק. עכשיו, אנחנו כולנו לא הבנו את גודל האירוע, ואז מתחילים ב-7 בבוקר, דני קושמרו, אתם זוכרים, מתחיל לדווח, וכולנו בצמרמורת, כולנו בפחד, באימה. פחדנו, היו חששות לחדירת מחבלים לעיר אשקלון, דרך זיקים, דרך החוף, פתאום הכל נסגר. הבנו, אני באופן אישי, הבנתי מיד שזה אירוע מסוג אחר לגמרי. גם כתבתי על זה בזמן אמת, אני כותבת לכולם, תישארו בבתים, תתמגנו, וזה שבת. זה שבת ושמחת תורה, עיר מאוד מאוד מסורתית, כמעט כולם בבתי כנסת. ואתה צריך להגיד לאנשים, לכו לבתי כנסת, תגידו לאנשים לבוא. זאת אומרת, יש פה משהו... מלחמת הכיפור, לגמרי. מלחמת הכיפור, זה תוצאה בממד. זה סיפורים לפני שנולדנו. הכל מהממד. אתה יוצא נכנס, אתה רואה חדשות, יש לנו בממד טלוויזיה, ואתה רואה שאתה באירוע אחר. ואז אתה מתחיל לעשות טלפונים, כולם בסדר, אתה מתחיל לבדוק את כל החברים שלך וזה, ואז אתה מבין שיש לנו פה התקפה, ממש כוללנית, אני יודעת ואני מדברת עם בעלי, רק שלא יהיו חטופים וזה, ואנחנו מבינים שהקורבנות מתחיל, הזוועות מתחילות לאט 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 להיחשף, ובשעה 10:04 אנחנו בממד, ואתה שומע בום, אתה בטוח שנהרס פה, תקשיב, זה רעש כזה, בחיים לא שמעתי, הכל רועד, אנחנו מסתכלים אחד על השני, בעלי, אני והילדה, שתי הבנות והבן, אנחנו כולנו מסתכלים אחד על השני, תקשיבו, הכל נכנס לפרופורציה. הכל נכנס לפרופורציה. אתה אומר, אנחנו בחיים, זהו. עכשיו, אתה לא יודע מה קורה לכם בבית. ידענו שחטפנו מכה, אבל אתה לא יודע מה. זו הייתה פגיעה ישירה? פגיעה של רסיסים, כל הקומה למעלה, חורים. חורים של כדורסל, כל הקומה למעלה. אם היינו שם,
זה, תבינו, זה אפילו לא... לא, אי אפשר לצאת מזה. לא, לא, אי אפשר לצאת מזה. המראה בחדר כולה התנפצה גם על המיטה, וזה דווקא על המראה. זה מביא מזל רע, אגב, לשמור מראה. אני כאילו... לא יודעים את זה אולי. זה הביא מזל רע לחמאס. כן, בדיוק. תקשיבו, ואז אנחנו מבינים שאנחנו באירוע מסוג אחר. ואנחנו אומרים, תודה לאל, תודה, כל הבית אבק והכל... תקשיבו, מטורף, מטורף. ואתה בודק עם כולם, ואתה מקווה שהכל בסדר, ויש המון המון זירות שנפילות באותו יום, שתבינו, זה לא רק אני היחידה, והכל היו, כולם היו בהלם. גם החברה האזרחית באשקלון הייתה בהלם, לקח לה איזה שבוע להתאושש. והדבר הכי נורא שקרה לי באותו יום, שאני מקבלת טלפון מכרמל עידן, אבא של רועי עידן, אחרי חצי שעה, שעה, ואומר לי, הם חשבו שאביגיל נהרגה, רועי, הם ידעו שהוא... נהרג, הם חשבו שאולי אחר כך הוא נחטף, לא נחטף, אבל האימא נהרגה, והוא אומר לי, הנכדים בארון, הם דיברו איתי עכשיו. ותקשיבו, פתאום, אני לא יודעת מה לומר לכם, חברים, אבל זה כאילו האסון, ואז ליום למחרת אני מבינה שתמר קדם, השם יקום דמה, זכרה לברכה, חברה שמתמודדת במועצה אזורית אשכול, בבחירות, עכשיו נפגשנו לפני כמה ימים, נרצחה עם בעלה, עם... תקשיבו, עם הילדים שלה, קטנים, ואתה מבין שאתה באירוע אחר, אתה חושב שאתה יכול לנהל קמפיין? אז תקשיבו, גם אני, כמו כולם, עדיין בהלם סופגים, אז מיד אנשים פונים אליי, מה לעשות? נפל לי בית. אז אני מתחילה להגיד להם, תפנו למס רכוש, נותנת לכולם את הטלפון של מס רכוש, מתחילה לעזור. אבל אתה עדיין בשוק, אתה עדיין בהלם, אתה עדיין באבל. חברים, רואי שהוא חבר, קרמל, הנכדה שלו, ואחר כך מתברר שהיא נחטפה, ולעבור את זה איתם, ולהיות עם כל האנשים האלה, ותמר, ועוד אנשים שאנחנו מכירים מהעוטף, חברים מקיבוץ נירים, שבטראומה עד עכשיו, תקשיבו חברים, האזור של הדרום במלחמה, אני לא חושבת, אם עדיין עיכלנו, באיזה סיטואציה היינו, אני לא חושבת, אני חושבת שרק אחרי, אתה עדיין, אנחנו עדיין לא בפוסט טראומה. אנחנו בתוך האירוע, אין ספק. כמה זמן שהייתם בממד? היינו עוצים ונכנסים כל הזמן. זאת אומרת, אם יש זה, בודקים וזה, בודקים. עכשיו, היינו חיים בממד, הילדים ישנו בממד. וכמה ילדים שלך? יש לי בן בן 16, שהוא ילד מיוחד, וילדה בת 14, וזה מאוד קשה עם ילדים מיוחדים שיכנסו לממד, לא תמיד הם רוצים, אבל לא ויתרנו לו. איך הוא מגיע לסיטואציה? הוא די לא כל כך מבין, ואנחנו עושים איתו משחק, איזה כיף יוצאים, איזה כיף נכנסים, יש מוזיקה, יש מוזיקה, בוא, הלכים לממד כזה, אנחנו מנסים להסביר לו, לא תמיד הוא מבין, עשינו איתו הרבה סימולציות וזה, והוא הבין שהוא ישן בממד, עשינו לו כל מיני דברים שיהיה לו כיף שם וזה. תקשיבו, חברים, זה התמודדות, ועלינו יש ממד. יש אנשים בלי ממד. עשרות אלפים מתושבי אשקלון. עשרת אלפים בתי אב. 70 אלף איש. 10,000, 461 בתי אב. לא, באשקלון זה מטורף, אבל תחשוב, זה בכל הארץ. הרצליה לא שונה במספרים האלה. והמיגון לבתי ספר, אני לא משווה, אני לא משווה. תקשיב, אני לא משווה בכלל. אבל מה זה לא להשוות? המלחמה שאנחנו באים אליה בפתח בצפון, היא לא תהיה קלה לאזור המרכז בכלל. והיה לנו כל כך הרבה שנים להתכונן לזה, ולא עשו כלום. כאילו לא, לא חשבנו על שום תרחיש כזה אף פעם, אתה יודע. זה מדהים. אני למשל, כל הזמן דיברתי על זה שיש ועדות חובה של משק לשעת חירום, למשל ברמה העירונית. התפרקו לגמרי. לא הכינו שום דבר לשעת חירום, לא היו תוכניות מגירה. לא, מקלטים לא היו פתוחים, שמו שם בתי כנסת או דברים אחרים, הכל היה נעול. התחננתי, עדיין באשקלון יש פה מקלטים מסורים. גם היום, גם היום. מה אמרו לך, מה אמרו לך? לפני המלחמה. תפתחו, לא, אנחנו לא בזה, אנחנו עכשיו צריכים את הכסף למשהו אחר, אנחנו נעשה התחדשות עירונית, כרגע חשוב לדברים אחרים, אז הכל בסדר, הם מורתעים. איזה שטויות. רגע, ובבגד של המקלטים, מה אמרו לך? לא רק של המקלטים והמיגון, אמרו שהם הביאו את הכסף, הם התחילו להעביר את הכסף, עצרו את זה בעיריית אשקלון ובממשלה, אמרו, לא, אנחנו צריכים את הישר הכסף בשביל דברים אחרים יותר חשובים. זאת אומרת, זה היה כסף צבוע עבור זה? כן, ואמרו, אנחנו לדברים אחרים, ואמרו, אל תדאגו, שימו לב, בין שנת 25 ל-31, נעשה באשקלון התחדשות עירונית. אבל אתה יודע, חמאס חיכו לשנת 25. אתה מבין? אני מסתכל גם על הרצליה, וזה לא אשקלון, אבל באותו דבר, הרצליה שהיא מהממת מבחינתי, ואני רוצה לחיות שם כל חיי. הרצליה דאגה לשכונות החדשות, ולא לשכונות הישנות, והבתי הספר לא ממוגנים, והבתים לא ממוגנים, ובשכונות הם לא ממוגנים, ובבוקר הזה, אותו בוקר מפורסם, אני זוכר את הוואטסאפ, יש מפתח למקלט, אין מפתח למקלט, הוא נעול,
לא באנו מוכנים, וזו ביקורת שיש לי על כל המערכות האזרחיות במדינת ישראל, לא באנו שם מוכנים למלחמה הזאת, ואנחנו לא מוכנים למלחמה הבאה. ובגלל זה אני חושב ששנינו יושבים פה. אני ממש מאמין בזה שצריך פה שינוי מהותי במערכות השלטון בישראל. ואני מגיע מעולם העסקי טוב, חיי בסדר, ואני חושב שאנשים כמוני וכמו תמר חייבים לקחת אחריות. מדינת ישראל, זה המסר העיקרי מבחינתי בשביל אוקטובר. אתה חושב שמדינה כמו שלנו, שהבירוקרטיה שולטת בה, יכולה לעשות שינוי מהותי? בוודאי. אין לה ברירה וחייבים לקחת אחריות. ומה שקרה בשביל אוקטובר, בבוקר, שאנשים באו ולקחו אחריות כמו תמר, ואני הסתכלתי בהרצליה, כל האזרחים בהרצליה התגייסו. נכון. אם זה אוכל ושינוע והבטחה. וכולם הבינו שחייבים להתגייס, כי המדינה כשלה. ואת זה צריך להמשיך הלאה. את האחריות הזאת כולם צריך להמשיך קדימה, לא נעצור פה. בתור מי שבבקר המון באשקלון בזמן האחרון, ובכלל, בכל מיני קווי עימות, כי אני מצלם שם, ויוצא לי גם בצפון, גם בדרום. אתה יודע מה ההבדל הקריטי המהותי בין להיות במוסף של תמר? אני גר בכפר סבא, אבל אני בבקרים, נמצא בכל האזורי ספר, ואזורים קרובים לגבול וצמודי גדר, גם בעוטף, גם בצפון. וההבדל הוא של בין חצי דקה להיכנס למרחב נכון, לדקה וחצי. כמעט 2 דקות אצלנו, כן. הוא זה עולם אחר. אחר. אתה נכון, פשוט נכון. לא מבין, אתה לא מבין את המשמעות של הזקה. אני, כשיש לי הזקה, שם את הנעליים, מתלבש, מוציא את הילדים, לוקח את הכלבה לטיול, חוזר ממנה לטיול. אצלנו הכלבה היא הראשונה שיורדת למקלט, היא למדה. לוקח את הנייד כדי להודיע לכולם שאני בסדר, ורק אז יוצא את הבית. אבל כשהייתי באשקלון, או כשהייתי... מיד, אתה עוזב הכל, אתה עוזב הכל, איפה שאתה. את רמת החרדה, ואת המהירות שבה מגיע הבום, ממש, בשנייה. וכמה הוא עוצמתי, הבום הזה. עוצמתי. אל תשכחו גם ש... וגם את כל היציאות, את כל הזמן שומע שאתה יושב באשקלון, אתה שומע את כל היציאה שלנו. לא הייתה הזקה אחת. סיפרתי מקודם, יש לי חברה באשקלון, אחת מהחברות שאני מחזיק. לא הייתה הזקה אחת. היא נפגעה כבר פעמיים מטילים מתחת לעירייה אצלכם. כן, כן. אבל אני מדבר עם העובדים שם, זה חיים אחרים לגמרי. זה חיים אחרים לגמרי. אבל אתה גר בכפר סבא. כן. ובגלל זה צריך לנצח את המערכה שם ביהודה ושומרון. כי כבר היו טילים שניסו לא מזמן מג'נין. חייבים להיות מאוד מאוד אקטיביים שם. זה עוד משהו שאני רוצה שתדעו, שהרבה מהעוטף למשל פונו. אצלנו לא כולם פונו. והייתה את ההבחנה הזאת בין בעלי ממדים לבין אנשים שאין להם ממדים. ואני אומרת לכם, זה לא משנה אם יש לך ממד או אין לך ממד, אתה בחרדה עצומה. ברור. והממד הרי לא מגן פגיעה ישירה, רק מרסיסים, שתבינו. זה עד כדי ככה הפחד. הרבה תושבים התפנו מעצמם, והדבר... ולא זכאים לכלום. ולא זכאים לכלום. ויותר מזה, שהתחיל התמרון הקרקעי בצפון הרצועה, זה כאילו הייתם בעזה. תקשיבו, כל טיל שיוצא מהים. אתמול אני ראיתי באשקלון. אתה פשוט מרגיש כאילו אתה ברצועה. בום, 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 גם כשאין אזעקות. גם כשאין אזעקות. היה לנו איזה יומיים, שלושה בלילה, אני זוכרת, כל הלילה פיצוצים, תקשיבו, זה בלי להפסיק. אני היינו באזור מלחמה. יריב, אני רוצה לשאול אותך שאלה. בחזית. כמי שעכשיו סיים שירות מילואים של יותר מ-70 יום, אנחנו מנצחים במלחמה הזאת? אני אגיד לך, כן. זה מורכב, השאלה שלך מאוד מורכבת. הצבא יודע לנצח, אין לי ספק. הצבא עושה עבודה יוצא דופן, יצא לי להיות גם באזור עזה, והמון המון באיוש. הצבא עושה עבודה פסיכית, מטורפת, וכל מה שאמרו שהצבא לא יודע ולא יצליח, הוא מוכיח שהוא כן מצליח. אבל בלי משהו שמגיע מלמעלה, מעטפת, שמדברת כן על האסטרטגיה ולאן הולכים, ויציאה שחסר לצבא את זה, אתה שומע את זה כל הזמן, גם באיוש וגם בעזה. בלי הדבר הזה, אי אפשר באמת לנצח. נכון. יש פה עניין של אידיאולוגיה, אתה לא תנצח את החמאס ותהרוג שם את כולם, זה לא יצליח. רגע, ואתה אבל... רואה איך שהחמאס דרך אגב עולה באיוש, ראית את הנתונים האחרונים של חליל שקקי, שזה כן. בעצם הסוקר הכי ידוע בזירה הפלסטינית. החמאס עלה שם מ-13-14% ל-70% וממשיך כן, לעלות. כן, אבל ברגע שהוא יבינו ש... תראו, צריך... אני חושבת, אם אתה שואל אותי איך שאני מדברת כאזרחית, לא כמישהי שלחמה שם, אני מבחינתי לוחמת באשקלון. ברור. בשביל האנשים. ברור. אני אומרת לך שהתחושה שלי זה שאנחנו מנצחים, מנצחים. אני חושבת שהעובדה שאם כל הארסנל, והצליחו למצוא שם באמת טילים ומשגרים ומה שאתם לא רוצים, אם כל זה שבשבועיים האחרונים היה רק טיל אחד לאשקלון, ניצחון על מלא. כי תמיד אמרנו וביקשנו, אני באופן אישי, כל מי שאני מכירה באשקלון, אמרנו, תיכנסו בבקשה, תסיימו את הסיפור הזה. וברגע שיש מלחמה, ובזמן מלחמה לא הורים עלינו,
סימן שאנחנו בשלב של ניצחון. זה התוצאה בשטח. אבל חייבים להמשיך את זה. אם נעורים עלינו, לא, בוודאי. חייבים להמשיך את זה. אני אומרת לכם, כי חברים, אנחנו היינו, אני, כתמר ותושבת אשקלון, וגם בעוטף יגידו לכם את זה, לא ידענו מאיפה יבוא הטיל הבא. או באיזה שנייה זה תופס אותך, כי זה יכול לתפוס אותך בכל רגע. אני שנייה רגע רוצה לחזור ליריב. השאלה המקורית שלי הייתה מכוונת, כיוון שאתה בסרטון שבו רואים אותך במדים, אמרת שמערכת השלטון, כולל צהל ושבק, יש שם אנשים בינוניים. אז אני חייב להרחיב על זה כמו שצריך. מדובר שם באמת באנשים שמבחינתי הם גיבורים כולם. ואני אחרי 70 יום איתם כולם, אחד אחד גיבורים, עושים עבודה יוצאת דופן. ויש פה עניין. אני חושב שבעשור האחרון, ואני מסתכל על כולנו כאן, בעשור האחרון אנחנו כולנו, והאנשים שהייתי בצבא ובלימודים ושגדלתי איתם, אף אחד לא, שאני, החבר שלי, לא הלך למערכת הציבורית. אף אחד, כולם הלכו לעשות לביתם, וכולם דאגו, וכולם קריירות. וזו תקלה מאוד גדולה. ועל זה אני מדבר, בשביל שהמערכות האלה עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, ואמרתי את זה כמה וכמה פעמים פה עכשיו, יצליחו להיות מערכות טובות, חייבים לקחת את האחריות הזאת. לא, אני לא מבין איפה הבינוניות פה. אני אומר, האנשים מבחינתי, שגאה בהם אחד-אחד, עושים עבודה יוצאת דופן. אבל בשביל שהמערכות האלה לא יקרה עוד פעם מה שקרה בשביל אוקטובר, חייבים להביא אנשים טובים וחדשים ולרענן את המערכת הזאת, ולשם אני חותר, ולשם אני מגיע. אני מסתכל על הרצליה. אתה מדבר על הצבא או על האזרחים? על כל המערכות, השלטון במדינת ישראל חייבות רוח חדשה, ואנשים חדשים. אני מסתכל על הרצליה, יש לי ראש עירייה מכהן כבר 2 קדנציות. כן. המערכת לא זזה. רקובה, כמו ששמעתי, משפחות הפשע שם השולטות. הופתעתי לשמוע שאתה 20 שנה חבר מועצה בעיריית הרצליה. עוד שהיה לי שר ארוך צעיר, אני בכלל... זה הישג לא מבוטל, אין ספק. אתה כנראה גם פוליטיקאי לא רע. השאלה היא באמת, מה הבעיה בך שהעיר הזאת מנוהלת כרגע? העיר הזאת לא מנוהלת, בדיוק אמרת את המילה. עיריית הרצליה בעשור האחרון בכלל לא מנוהלת. מי ששולט כרגע, יש לנו ראש עיר מאוד לחיץ וחלש, והוא באמת כבר 10 שנים נמצא שם. כמו שאומרים, משהו לא הספיק לעשות ב10 שנים, הוא לא יעשה כבר. אבל העירייה שלנו... מה, אתה חושב שצריך להגביל כהונה של ראשי ערים? לי, אין ספק. בכלל צריך להגביל לדעתי כהונה של... כן, הכוח משחית, אין ספק, ובעיריות בכלל, שיש לנו תקציבי ענק, ובקרה הרבה בעייתית. אין כמעט פיקוח. אין כמעט פיקוח. אני יושב ראש ועדת ביקורת כבר המון שנים. מאוד בעייתית, וחייבים להגביל. אבל אצלי בהרצליה, אתה רואה שהם שולטים מאוד מאוד כל משפחות הפשע. ומשפחת מירשווילי, והעיר בעצם לא מנוהלת. אתה רואה את כל הבעיות האלה, ואני כל הזמן אומר שמה שקורה למעלה במדינת ישראל, בכנסת קורה למטה. אני מניחה שהם לא תורמים לך, וטוב. לא יתרמו לי. למי הם כן תורמים? לא יודע, אבל אתה יודע, הם דואגים כמו שצריך שהם ינצחו בבחירות האלה. מי זה הם? מי זה הם? מה זה הם? יש לנו את משפחת הפשע, שבעצם זה הליכוד בהרצליה, שרצים חזק למועצה. אתה רוצה להגיד את זה של הליכוד משפחת? כן, אני לא יודעת, אני הייתי אומרת לך להימנע. לא, לא, לא. כרגע זה משפחת קדושים, שרץ למועצה, ויש לנו משפחת מירשווילי. לקשור את הליכוד, אפשר לקשור את המפלגה פוליטית, מותג פוליטי לאומי, עם פשע בצורה כל כך ברור, מי שעומד בראש הליכוד בהרצליה, הוא רפי קדושים, וזה מה לעשות, זה אחד לאחד, הבן אדם הזה היה בכלא, הוא איים על ראש יעד הרצליה. מדובר ברפי קדושים, מועמד למועצת העיר. טוב, האיש הזה רוצה להיות סגן ראש העיר בעיריית הרצליה. הוא מועמד למועצת העיר, ובכל מקרה... אם המועמדות שלו לא נפסלה... רגע, אני רוצה רק לסיים את המשפט. אז זה בסדר, הוא יכול להתמודד. ברשותכם, רפי קדושים אמר, לזכותו יאמר, שהוא באמת כבר לא, הוא מאחוריו. הימים ההם שהוא היה עבריין מאחוריו. אנחנו, אתה יודע, ראש עיריית הרצליה, ראש עיריית הרצליה, מנכ"ל עיריית הרצליה וראש רישוי עסקים היו מסתובבים לפני 11 שנים עם מאבטחים בגללו. אז זרקו עליהם רימונים על הבית. מה זה, איפה זה? זה מבחינתי מה שלא תקין במדינת ישראל, וזה מה שצריך לתקן עכשיו. אבל לפי החוק הקיים... נכון, לפי החוק הקיים הוא יכול להתמודד. הוא הורשע, הוא... עברו 7 שנים מיום שהוא... יש לנו גם שר פנים. שישב בכלא. זה הופך את זה לתקין? לא, הקודם. סליחה, הקודם. סליחה, אני מתנצל. יש לנו היה נוסף שישב בכלא, ולא בגלל שהוא ישב בכלא, הוא לא יכול לחזור, אלא בגלל שהוא הפר עסקת טיעון. כן, בגלל הקלון. בגלל שהוא הפר עסקת טיעון חדשה, על עברה נוספת של ההוא שעה, כן? כן. אבל זה שהוא ישב בכלא לא מנע ממנו לחזור. אני אומר את זה פה כל הזמן, אנחנו חייבים פוליטיקה אחרת, במדינת ישראל זה נמאס מהדבר הזה, זה כל כך לא תקין. רגע, ואתה חושב שאתה כראש עיר תצליח לעמוד בלחצים, אם הם קיימים? כן. כן, אני מגיע עם באמת רקורד עסקי לא קטן, ו-20 שנה חבר מועצה,
ולמדתי גם ממי שהייתה לפניי, אני בהחלט יודע לעמוד בלחצים. כשמיימים עליך זה לא קל להגיד, גם כשהייתי חבר מועצה בעיריית הרצליה, בקואליציה של גרמן, הקמתי את הטיילת בים בהרצליה, שאתה מכיר, רגע, והקמנו שם בתי קפה בטיילת. אז כן, לא לעשות קמפיין בזמן מלחמה, אני לא מבין. לא לעשות קמפיין זה לא לדבר, זה בלתי ניתן. למה הזמנת אותנו? הדבר היחידי שאני אומר לכם זה חבר'ה, תהיו ישרים עצמכם. באתי לפה כדי שאנשים גם יכירו, בוודאי. אבל זה בדיוק זה, זה בדיוק מותר לי שיכירו אותי, אבל אני לא מדברת על תכנים של בואו תראו אותי ותראו אותי. אני באה באמת, בסופו של יום, תראה, כשאתה, אנחנו במצב, בסיטואציה מאוד מאוד מורכבת, אני חושבת, היא הייתה קצת דומה לזה אחרי מלחמת, אחרי מלחמת יום כיפור אולי, אני לא הייתי שם בתקופה בחיים, אבל זה מאוד דומה, זה, הבנתי מכל מיני אנשים שזה מזכיר את התקופה שהייתה, אותה התמודדות, אותו שברון, אותו התפכחות, אותה תחושה קשה של איפה אנחנו היינו עד לאותו יום כמדינה גם, ומה יקרה הלאה. אני גם רוצה להזכיר שחמש שנים אחרי מלחמת יום כיפור, נחתם הסכם שלום, ותמיד יש, אני מעדיף להיות בצד הזה של הסיכום. אתה רוצה להיות אופטימי. אנחנו חייבים לשמור על אופטימיות, וזה השינוי שיקרה, חייבים להיות אופטימיים כאן, זה לא ספק. אבל תראו, אני כן אומרת לכם, אבי הציני הפך להיות אופטימי. תראו, אם יש משהו שאני לומדת מהיסטוריה, אנחנו לא יודעים לצפות את העתיד. זה באמת שמלחמה היא שברון, זה יוצר באמת תחושה של טראומה, אין בכלל מה להתחמק מזה. גם החטופים שלנו, שלא היה לנו דבר כזה בעבר, וגם הכמות נרצחים הלא נתפסת של אזרחים, זה הזוי, זה לא נתפס, זה לא אמיתי כמעט. זה משהו שאני לא יודעת, דיברנו על זה בהתחלה, לא יודעת איך אנחנו נתגבר על זה אחרי, אנחנו עדיין בתוך האירוע, אבל, זה תמיד ייתן לנו, אני תמיד אומרת, יהיה גרוע, גרוע מאוד, עד שיתחיל להיות יותר טוב. ואני מאוד מקווה שאנחנו בדרך שיהיה יותר טוב, כי אנחנו כבר מתחילים לעשות יותר טוב. אני, לפחות כאשקלונית, מרגישה את זה בגלל שאין את הירי הזה, הוא פסק יחסית לעומת ההתחלה של אלפי טילים, ויש איזשהו מצב שבאמת הצליחו למנוע את המצב הזה של פגיעה חסרת תבחנה בעורף. וזה כבר טוב. ואנחנו כחברה, אני רוצה להשלים, כחברה אזרחית, אנחנו נעבור את זה, אנחנו נשתקם בצורה מדהימה, אנחנו נהיה חברה טובה יותר, מלוכדת יותר. אני לשם חותרת. אני רוצה להאמין לך. אני אומרת לכם, חברים, זה יקרה, ואתם תראו שאנחנו נגיע לסגסוג כלכלי, ואנחנו נגיע לפריחה כלכלית, ואנחנו נגיע לתחושה שאנשים, אני אגיד לך מה אני עשיתי, כן, שאני גאה בו, וזה לא פוליטיקה. בגלל שאני באתי ונתתי מעצמי, לא דיברתי על פוליטיקה, לא נכנסתי למחלוקות, לימדתי את האנשים בעיר שלי לתת גם. ביקשתי, אני נתתי לך, תיתן אתה הלאה. ובדוגמה הזאת, היה חשוב לי שאנשים ילמדו, כי בזמן מלחמה כולם היו, שלי, למה הוא כן ואני לא, ואני רוצה לשמור אצל עצמי וזה, ואני אמרתי לכם, הפוך, תתנו מהקצת שיש לכם, תתנו, ככה כולם. יריב, רצית גם להעיר הערה. כן, בעצם שני דברים שאני רוצה להגיד. קודם כל, ליאונרד כהן, כן, אמר את זה בכמה פעמים, והמון המון שירים שכולם עושים להם כל מיני תרגומים, there is a crack in everything, that's how the lights get in, ואנחנו רואים את הקרק הזה של אור שמגיע. נכון. וכשמאיה ואיתי חזרו להרצליה, הרצליה החטופים, הרצליה התרגשה כאילו ניצחנו באמת את יום כיפור, כי יש בסיפור הזה משהו כל כך חזק, שבעצם אנשים שהיו באופל הזה יצאו החוצה, שמבחינתי הוא הסיפור הישראלי. זה לגמרי שם. ותשעת מקודם, מה בעצם צריך לקרות בשביל הניצחון הזה? ויש פה, תמר אומרת את זה, יש פה הזדמנות חברתית, אזרחית, להביא את השינוי הגדול הזה, והוא יתחיל מהמוניציפלי ויגיע לממשלה, לי אין ספק בזה. ויש פה הזדמנות מדינית שצריך לדבר עליה, שישראל קצת מגמגמת כאן וחבל לי. אני כרגע לא עוסקת בזה. אבל צריך להסתכל עליה, חייבים להסתכל עליה רגע, כי יש פה הזדמנות, ואני ערביסט, יש פה הזדמנות מטורפת להפוך כאן לסגסוג, כמו שאמרת על כלכלי, הוא יגיע משם. העסקה שסעודיה נותנת לנו כרגע על השולחן, חייבים לדבר עליה. ישראל חייבת לדבר, עסקה יוצאת דופן, שגורמת לכל הכוח הסוניקן והשיעי להתפלג, וזה יגרום לסגסוג כלכלי מטורף לכולנו, ופתרון לקטע הפלסטיני. אני לא חושב שפה אני מביא דעה אישית,
אני לא חושב שבממשלה הזאת יש אנשים שמבינים את גודל השעה ברמה הזאת שאתה מתאר. זה שם, זה יכול לשנות את ישראל 50 שנה קדימה. אתה לא רק צריך לשכנע את סמוטריץ' ובן גביר, אתה אומר, זה הכל. לא, תקשיבו, תראו, אל תיכנסו למחלוקות האלה שעוד פעם קורות אותנו מחדש. זה חבל. אבל אני רוצה בכל זאת... אבל זה צריך לדבר, כי זה צריך לתקן. זה חלק מהתיקון, גם במוניציפלי. שאלה אחרונה לכל אחד, אנחנו חייבים להתחיל להתקפל. אני חושב שאלה קריטית, אנחנו יודעים שיש הרבה יישובים כמו אשקלון, שהם יישובים שעכשיו נמצאים בזמן מלחמה. כלומר, לא יעזור כלום. גם עכשיו. נכון. אז אולי אפשר לעשות בחירות בכל הארץ, אבל לפחות את אשקלון ומקומות שנמצאים במצב... לא, אבל הם לא מעניינים בהם בחירות. כל יישובי העוטף ויישובי הצפון, כולל שדרות, אין בהם בחירות, דחו אותם בארבעה. כן, כן, זה ידוע. למה לא באשקלון? אשקלון, כי היא לא בחזית. אבל אתם כן בחזית. לא, אנחנו לא, אנחנו כבר לא. שקט. אנחנו ירוקים כבר. את אומרת, בסדר, אבל ההגדרה של ירוק היא הגדרה... תראה, עוד פעם אני אומרת לך, אני אומרת לך שלדעתי, הערכתי הייתה ששר הפנים קבע את זה בגלל לחץ של ראשי עיר מכהנים, כי זה טוב להם. הם לא רוצים אני מתחיל להרגיש שזה גם קצת טוב, לא, נראה לי. לא יודעת. מה אתה אומר, יריב? אני לא יודעת מה אגיד לך. בתור פרשת פוליטית עם אשקלון. אני אגיד לך מה, אני לא יכולה לנהל קמפיין חצי שנה, זה בוודאות לא טוב. אין לך כסף. אין לי כסף עכשיו, ואין לי כסף בכלל. אז אני לא מתכוונת גם, להשקיע פה כספים, אני באה כשליחת ציבור. ולכן, אני אומרת לכם שמבחינתי לפחות, היישובים האלה שעליהם הוחלט, שהם בתוך המלחמה, ופונו צפון דרום, אין להם בחירות עכשיו, הם נדחה בארבעה חודשים. אז אין שום בעיה עם זה. שאלה אחרונה ליריב? שנענה בלי שאלה? כן. סכם את הדיון. לא, אני... לסכם עכשיו. קודם כל נהניתי, וזה כיף באמת להיות כאן, ולצאת אחרי מה שאמרתי, לצאת מהצבא פתאום לאזרחות הזאת, אני מחייך קצת. דרך תוכל גלידה. יש דברים אחרים שאני בונה להם לאכול פה באזור של המשרדים שלכם. אבל יש לי כאן מסר. תראו, אנחנו בנינו לפני הבחירות, לפני המלחמה, שיהיה פה משהו אחר לגמרי, שאנשים ילכו להצביע בכמויות בגלל ההפיכה ובגלל דברים אחרים, שמבחינתו היא בעתית עכשיו, ודיברתי על זה מקודם. ולי חשוב שהתושבים בהרצליה ובאשקלון יבינו, באמת שיבינו, מצביעים לעירייה ולמועצה לחמש שנים. זה חמש שנים. ואם הם לא יקחו אחריות עכשיו, אין חרטות. ואם לא יקחו אחריות ויגידו... מה שהיה הוא משהו יהיה. ומה שקרה תמיד, אתה יודע, יש יום חופש, נלך לים, נלך להצביע, וכן, אסור שזה יקרה הפעם, זה הצבעה לחמש שנים, זה באמת, אין מועד בית. חייבים ללכת... מה שיהיה, אם לא תלכו. חייבים ללכת להצביע, ותמר יודעת את זה כמוני, האחריות של ראש עיר על החיים שלנו היא כל כך גדולה. היא נוגעת לנו בהכל הרבה יותר מהשרים בממשלה. ולכן ההצבעה הזאת היא סופר קריטית שאנשים ילכו ויצביע, ואחרי השביעי לאוקטובר זה חייב לקרות. השינוי הזה מתחיל מלמטה וימשיך למעלה. אני יכול, אתה מרשה לי? כן. כי, תראו, באמת ב-30 בינואר מתזמן, וכל שהזמן עובר, רואים שזה פחות ופחות בר שינוי. הבחירות האלה הן כנראה עובדה מוגמרת. בוודאות, ב-29 עתידה בוודאות. כן, אבל הוקטורים מושכים לשם, וגם הפוליטיקה הגדולה מושכת לשם. כן. כל אחד מסיבותיו הוא. ואני אומר כזה דבר, פוליטיקאים בינוניים, בכל הגזרות, בונים על פסיביות. פסיביות היא היתרון הגדול. והציבור אוהב להיות פסיבי ולהתלונן. לכו להצביע. לגמרי. עם הטילים, עם האזעקות, עם הבעל שבמילואים, גם בתוך עזה יש קלפי, אם אתה במדים, לך תצביע בעזה, לך תצביע. כולם יחכו לך, קולות החיילים עכשיו. כולם יחכו לך. יש הרבה חיילים, יש כמה, עדיין... עכשיו, 300,000. עדיין 300,000 גם היום. יש שני דברים רק לסוף. אחד, יש חייל פצוע של הרצליה, שקוראים לו אלמוג, שהוא מאמן, ואני מוסר לו הודעה שאני חייב פה. רק שיהיה בריא. רק שקשיב. ושניים, שעומר שלנו מרצליה יחזור הביתה, אין לי... אמן, שכולם יחזרו הביתה. שכל מי שנמצא יחזור. משפט אחרון, תמר? תודה רבה שהערכתם אותי, נעמתם לי מאוד, ואני מצטרפת לדברים שנאמרו כאן. אני חושבת שזה הזמן להיות דמוקרטים, באמת, על מלא, וללכת להצביע. כן, לא משנה למי, אבל תלכו להצביע. לגמרי. ממש תודה רבה לכם, יריב פישר, מועמד לראשות עיריית הרצליה מטעם יש עתיד, ותמר קידר, מועמדת עצמאית. מועמדת עצמאית לא לראשות העיר אשקלון. לעצמי ולתושבים. תודה איזה, רבה איזה לכם. איזה חרדה. ממש, אני לא... נסים שייך אותי לכל מיני אנשים. לכל מיני אנשים. אני משייכת לכולם. כאן סיימנו. תודה לך, אבי סופר. תודה. כן, תודה גם למפיקה נטה פלודרמן, לאחראי על הפודקאסטים אסף קשר, לראש המערכת החדשות אורי דגון.
ולעורך הראשי של ישראל היום, עומר לחמנוביץ', אני אריה אברמזון, נשתמע.